ערב טוב לכולם. תמיד תענוג גדול, תמיד תענוג גדול לבוא כאן בסולם יעקב. יש לי זיכרונות מאוד נעימים מהמקום הזה, ובפעמים הקודמות שזכינו לדבר פה, אז אני יודע בוודאות שיצאו מפה אנשים שקיבלו על עצמם מצוות, שמירת שבת, זכות של המארגנים, המפעילים, תומכים במקום, זכות גדולה ברוך השם. זו ההרצאה מספר 6 היום, ויש עוד אחת אחרי זה בתל אביב. וזה מאוד מאוד מעורר השראה לראות אנשים שעובדים לא קל, עובדים 6 ימים בשבוע, עם כל יוקר המחיה וקושי החיים וכל מיני בעיות ועניינים של כלכלה, שיש להם יום אחד חופש מהעבודה ובאים יושבים מהבוקר עד הלילה בבית מדרש או בבית כנסת ושומעים איזה 10 דרשנים אחד אחרי השני. זה דבר ענק, זה מעורר סנגוריה גדולה מאוד על העם ועל הבן אדם עצמו, שמראה לקדוש ברוך הוא, אתה רואה, הנה יש לי יום מנוחה פעם ב, וביום הזה מה עשיתי? במקום להיות בים, בפארק, מנגל, מתקות, שטויות, מה שעושים רוב האנשים, איפה אני הייתי? ישבתי פה בסולם יעקב מהבוקר עד הלילה, שמעתי דברי תורה, זה אני האמיתי. כל שאר השנה שאתה רואה אותי בעבודה, רץ, עניינים, חובות, תשלומים, זה לא אני, זה אונס. זה אני האמיתי, זה מה שנקרא חתום פה שטן ואל יסטין עלינו, זה אומבו ועידום, והוא יעמוד מליץ, מליץ יושר לצדקנו, לדבר בעדנו. זאת אומרת, יש מציאות שהשבח הוא לוקח את השטן, אומר לו, עד עכשיו קטרקת על היהודי הזה, הוא פרזיט, הוא לא לומד, כל היום רק כסף, עניינים, הנה, היום יום של מנוחה, מה עשה כל היום? הוא לא יצא לבית הכנסת, כל היום שמע דרשות. שהוא במכונית, מכניס כל הזמן דיסקים, שומע דברי תורה, מוותר על הספורט, על החדשות, על השטויות. כל הזמן, כל הזדמנות דברי תורה. מיד השטן בעל כורחו צריך להודות, אתה צודק. במקרה של היהודי הזה, אין פה ביטול תורה. באמת כל הזמן הזה שהוא לא לומד, זה הכל אונס. אבל באמת הוא עצמו לא רוצה לבטל דבר אחד, דבר אחד, אפילו מהתורה או המצוות. יש כלל ידוע במסכת ברכות עמוד סמך ג', דברי חז"ל הידועים ביותר, אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו עליה. מי שממית את עצמו על התורה. מה פירוש ממית את עצמו על התורה? צריכים להבין את המושג הזה. מה הכוונה ממית את עצמו? מתאבד? מה? יורה לעצמו בראש בזמן שהוא לומד? מה זה ממית את עצמו עליה? מוסר נפש? מה זה נקרא למסור נפש? מה זה מסירות נפש? שכל הזמן אומרים מסירות נפש. הקרבה. יש מסירות נפש לדבר עבירה. אתם יודעים כמה אנשים אני מכיר מוסרים נפש לעשות לקדוש ברוך הוא עוגמת נפש? רק השבוע, ביום הזיכרון, אתמול, מתי זה היה? שלשום. ראיתי, מישהו שלח לי איזה סרטון, כל מיני שמאלנים, בוגרי צה"ל, קצינים למיניהם, הלכו לאיזה מקום להתחנף לפלסטינאים. עשו כנס ביום שנפטרו מעל 23,000 חללי צה"ל בכל מערכות ישראל, ביום שכל העם בוכה על החיילים וכולם מכירים להם טובה ולמשפחות השכולות, הלכו אותם ערב רב כדי לעשות כבוד לשונאי ישראל, שמכריזים כל יום ויום שעומדים עלינו לחלותינו, ועד שלא ישחטו אותנו לא ינוחו לרגע, והולכים להתחנחן בפניהם. זה גם כן מסירות נפש, לסדרה אחר. אלה שמארגנים את מצעדי התועבה, כמה כאב ראש יש להם, דתיים, הפגנות, משטרה, רישיון, בעיות, בטיחות, סקיורטי,
כספים, פרסומות, אוטובוסים, אחלה מסירות נפש, לעשות נחת רוח לשטן. מסירות נפש לא חסר, ההודים בהודו, ראיתם איזה מסירות נפש? או יושבים באיזה מקום, מיליון עכברים עולים להם על הפנים ככה, ראיתם את זה או לא? עולים מול איזה פסל מטופש, והולכים חולדות ועכברים, עולים להם ככה על הפנים. אם היו נותנים לכם עכשיו $1,000, הייתם מוכנים שהחולדה תעלה לך על הפנים? אני רק רואה עכבר מתעלף. אלה יושבים ככה ועכברים עולים להם כל היום על הראש, יושבים שם. מסירות נפש, לטמטום הזה. ההודי שעוברת פרה בהודו, ראיתם מה הולך שם? מכות הולכים, שבטעות מי שלא ידחף אותה, היא סוגרת את התנועה עכשיו, 3-4 שעות, אתה יושב באוטו, בחום של הודו, אין מזגנים, מכוניות מימי אנטיוכוס, עד שהיא תועיל בטובה לחצות את הכביש. הפרה ככה עומדת, וכולם שתחבים ככה. ועכשיו אם יש לך פרה בבית, והיא מטילה את ממאה, האחים רבים מגרופים מכות, מי ישתה את זה? מסירות נפש. חסר מסירות נפש לסטרא אחרא? מה זה אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו עליה? מה פירוש? מי יודע? בואו אני אקרא לכם דברי החזון איש, מי אני לדבר? גדול עולם שהגיע למדרגות הכי גבוהות שאדם יכול להגיע והוא חי סך הכל בדור הקודם. הרמקול הזה יש לו נטייה מעניינת. טוב. מה לעשות שלו שהוא ככה שואף? נראה לי הוא התאהב בתמונה של המזרוני שרוצה לנשק אותו. טוב, בקיצור אומר ככה, תראו מה הוא אומר. באר מרן אומר ככה, המיטה שבכאן היא הנטייה מפשוטו של חיים לעומקי החיים. שומעים? כן. מה הפירוש? יש פשטות חיים ויש עמקות החיים. מי יכול להגיד לי על קצה הלשון מה ההבדל בין פשטות חיים לבין עמקות חיים? מי יכול להגיד לי? אתם יודעים, להשוות בן אדם שחי חיים כפשוטם לבין אדם שחי ומעיין על החיים בכל צעד וצעד לעומק וכל דבר ודבר חוקר בשכלו וחושב ומחשב, זה כמו להשוות בין בן אדם לקוף. נראים אותו דבר כמעט, 99%, אבל אחד זה בן אדם והשני זה קוף. וכולם מבינים, לא ישווה זה לזה. לא רק זה, יתרה מזה, אמר פעם החכם עזרא עטיה, זכותו יגן עלינו, שהוא הרב של כל גדולי הדור הספרדים שיצאו בעולם, הוא הרב של כולם. הרב עובדיה, הרב בן ציון, כל החכמים הגדולים, הרב צד, כולם זה תלמידים של מי? של הרב עזרא עטיה, ראש ישיבת פורת יוסף, חזק וברוך. והוא אמר פעם בשיעור, אתם יודעים מה ההבדל בין תלמיד חכם לתלמיד חכם מושלם? תלמיד חכם, הכוונה אחת שיודע הרבה, יודע גמרות, רשות, הלכות, אבל לא מושלם. יש בו ליקויים מסוימים. לבין החכם השלם, כמו החזון איש למשל. מה ההבדל? אתם יודעים מה ההבדל? משפט מבהיל, הוא אמר. מבהיל. זה חכם בן ציון, אבא שאול העיד. הוא שמע ממנו. זה כמו ההבדל בין אדם לקוף. מה? שמעתם מה הוא אמר פה? חכם שלם, בן אדם. חכם כזה בערך, ביחס לשני, קוף. איך אפשר להגיד כזה דבר? אני אתן לכם דוגמה. בגמרא כתוב, הגמרא כתוב דבר מבהיל. החכמים אומרים, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה, שרוחה בשוק, טובה ממנו. קודם כל, שאלה ראשונה, איך יכול להיות כזה דבר תלמיד חכם שמידותיו רעות?
הרי כדי להיות תלמיד חכם במונחים של הגמרא, צריך להיות החזון איש פי אלף. אתם יודעים מה זה בזמן הגמרא תלמיד חכם, כן? מחיי מתים. קטן, אנחנו עכשיו בתקופת העומר, 24,000 תלמידי רבי עקיבא נפטרו בחודש. קטן שבהם מחיי מתים. כל חוכמות התורה, כל הקבלה, הכל. על דבר אחד הקדוש ברוך הוא לקח אותה לעולם הבא. על מה? לא נהגו מספיק כבוד זה בזה. אולי זלזלו, אולי לא החזיקו אחד מהשני מספיק. לא יודע, אני לא יודע, לעולם אני לא אזכה ולא ידע להסביר מה פירוש לא נהגו כבוד זה בזה. לא יודע, אין לי בזה קצה הבנה מה זה הדבר כזה שהקדוש ברוך הוא לקח את כל התורה של עם ישראל ברגע מן העולם. חמישה נותרו, חמישה רבנים נשארו בעולם אחרי זה, זה. ומהם התחילה כל התורה מאפס. הכל התחילו מאפס. תחשבו חס וחלילה עכשיו בדור, אם עכשיו חס וחלילה חס ושלום, 24,000 ראשי ישיבות, רבנים של בתי כנסת, דיינים, גדולי הדור, במכה הולכים, ונשארו רק חמישה רבנים גדולים, זהו, כל העולם. צריכים עכשיו להתחיל עם עם ישראל מאפס. אין למי לדבר, אין למי לפנות, אין למי לשאול שאלה בהלכה, ואין אינטרנט, ואין טלפון, ואין ספרים מודפסים. הכל היה בעל פה. לא היה ספרים כמו היום, אתה בא, פותח ילקוט יוסף. אתה רוצה עכשיו, יש לך שאלה מסובכת, אבל חייב לבוא לחכם, לשבת ללבן איתו. אין עם מי לדבר. ואין עכשיו אמצעי תקשורת, פרסמו לך באינטרנט תשובה, אלפים קראו את התשובה, ברוך השם. או איזו דרשה שרואים אותה עכשיו באינטרנט, או ביוטיוב, בשידור ישיר. לא היה את זה. התורה ירדה מרמה של 100 לרמה של פחות מאחוז. ברגע אחד, חורבן הכי גדול בהיסטוריה של עם ישראל. צריכים לדעת את זה. כי החורבן הוא לא הולך לפי כמה הרוגים היו. לפי הערך של היהודים שנהרגו. אם נהרג גדול הדור לא עלינו, הוא שווה כמו 10,000 יהודים רגילים, מבחינת חוכמה, קדושה, מידות טובות, עזרה לזולת, זיכוי הרבים. על המשקל, אם תשים 10,000 אנשים סטנדרטיים, אנשים רגילים, ותשים אותו על הצד, הוא מכריע את כולם. פשוט, מה השאלה בכלל? אדם כמו נגיד החזון איש, אין בכלל שאלה, הוא שווה כמו 10,000 כמונו ביחד. אז עכשיו, כשנפטר אחד כזה בטרם עת, לא עלינו, זה במקום 10,000. כמו שאמרתי באחד הדרשות, כתוב בשיר השירים, דודי ירד לגנו, ללקוט שושנים. השושנים זה התלמידי חכמים הצדיקים שנפטרים בטרם עת, כי הקדוש ברוך הוא אין לו ברירה, השטן מקטרג, וחייבים עכשיו איזה אסון גדול, בגלל שאנשים מתנהגים בצורה נוראית, והשטן ניצח בבית דין של מעלה, והקדוש ברוך הוא צריך להביא לו עלינו מכה אנושה פה לדור, ובמקום זה הוא לוקח איזה 3-4 ילדים, או איזה רב גדול, או איזה כמה רבנים גדולים באותו שבוע, והם במקום שיקח 10,000, וככה השטן שותק לעוד חודש. ולכן אתם רואים הרבה אסונות שמתים כל הזמן ילדים. רק לפני איזה חודש פה היה ביום אחד 3 ילדים, אחד בן 3, אחד נשכח באוטו, אחד בן 4, אחד נדרס. ביום יומיים 3 ילדים קטנים הלכו. נשכח אחד בתוך אוטו, התבשל למוות. האסונות הגדולים האלה שמתים ילדים שעוד לא הספיקו לחטוא, תינוקות, כל תינוק כזה יכול להיות כמו 1,000 אחרים. הבנתם למה? מבחינת צחות וזכות, אין לו עדיין כתמים, כמו שהגמרא אומרת, תינוקות של בית רבן, התורה שלהם נקייה מחטא. אבייה ורבא שהיו גדולי עולם, כל פרק בגמרא מדובר עליהם, יעידו שהם לא מתקרבים לרמה של התינוקות האלה. למה? אין דומה הבל פיו, של ילדים שאין בהם חטאים, שהם נקיים עדיין מהיצר הרע, מכל הדברים שיש בעולם, לבין מבוגרים שאומנם לומדים הרבה תורה, אבל כבר קצת לחלוכית של העולם הזה נדבקה בהם. הגמרא מוגמרות מפורשות. אז הוא אומר ככה, בואו נראה מה הוא אומר. המיטה שבכאן היא הנטייה מפשוטו של החיים לעומקו של החיים.
למשל, יום העצמאות, כל היום שטיפת מוח, צהל חזק, אנחנו הקמנו פה אימפריה 70 שנה, המוח היהודי במטבו, אנחנו אחד המדינות החזקות, הכלכלה פורחת, לכאורה, הכל אמת. מה שעשו פה ב-70 שנה, מדינות אחרות לא עשו ב-1,000 שנה, זה לא שקר. אבל כשמתבוננים בסוגיה של הציונות, של מה, איך הקימו פה את המדינה, ומה עשו, ומה שקורה פה, ואיך העתיד נראה, ואיפה נהיה עוד 30 שנה, האם יש סיבה למסיבה? מה אתם אומרים? האם יש סיבה לזיקוקי דינור ולמנגלים ולריקודים ברחובות וכל מיני תוכניות וזמרים שמשלמים להם 100,000 שקל לערב שישירו כמה שירים? האם זה מצדיק את המסיבה הגדולה? בואו נראה על מה אני מדבר. מצד אחד, עד לפני 70 שנה היינו בכל הגלויות, נרדפנו, הרגו בנו, עשו לנו שואה, עשו בנו פוגרומים, הכריבו לנו בעבר שני בתי מקדש, היינו עבדים במצרים, היוונים העבירו אותנו על דתנו, כמעט כולם התבוללו חוץ מיהודה המכבי וחבריו. זאת אומרת, היה לנו בלי סוף טרגדיות. אז מה כבר קרה, כבוד הרב? סוף יש לנו בית, יש לנו מדינה, תראה כמה בתי כנסת, הרבה מהם ממומן גם על ידי העיריות, על ידי המועצות, גם בצבא יש רבנים, גם בצבא יש חלבי ובשרי, כל מיני דברים טובים קרו פה. לכאורה, מה אתה רוצה? אז בטח שאין סיבה למסיבה. מצד שני, הגענו כבר אל הנחלה, באנו לארץ הקודש, מסתכלים על מעל מיליון ילדים שגדלו פה במדינה. בזמן שהם חיו בתימן, במרוקו, בלוב, בסוריה, בכל מיני מדינות, היו בתלמודי תורה, התחנכו בצניעות, בדרך ארץ, באהבת התורה, בכבוד לחכמים, הגיעו לכאן, הפכו אותם ל-101% גויים גמורים. שום קשר ליהדות אין להם, אפילו לא יודעים מה פירוש המילה שולחן ערוך. השנאה פה לדעת היא הגדולה ביותר שהייתה בהיסטוריה. בארצות הברית אף אחד לא שונא את הדת. יש אנשים שונאים להיות דתיים, אבל אף אחד לא שונא אותך בגלל שאתה דתי. באף מקום אתה לא תשמע מלכלכים כל היום על הרבנים ועל הדתיים, רק פה. כל התשתית הממסדית פה, שמסתכלים פה על תלמידי ישיבה כאילו הם פושעים גדולים. תלמיד ישיבה בעיני רוב החילונים שכל היום שוטפים להם את הראש בתקשורת, הוא פרזיט, עלוקה, שודד של הקופה הציבורית, שאם היינו יכולים גם היינו תולים אותו. מחבל מהחמאס, מסכן, כבשנו לו את העם, את המדינה. תלמיד ישיבה שעורק את עצמו באוהלה של תורה, עד חלות הנשימה, אחד כמו החזון איש, פושע ביניהם. הרב עובדיה, עשו עליו תיאטרון בובות פה. ביזו אותו מיליון פעם פה בתקשורת, בעיתונים. גדול החכמים שהיה בדורנו פה, עשו ממנו קריקטורות. גידלו פה דור של עשבים שוטים, שונאי השם, אוהבי מצעדי תועבה, כל אחד עם קרבולות של מועקני, כל ילד שני מלא בקעקועים ועגילים בכל הגוף, אין בו חצי גרם של קדושה כל החיים שלו. מהרגע שהוא נולד פה בארץ הקודש, רק רע מסביבו ועל ידו כל היום, כפול מיליון ילדים שגדלו פה. האם יש סיבה למסיבה שהדור החדש שגדל פה כולם שונאי תורה ושונאי מצוות? כולם שונאי ישיבות? כולם מלגלגים על התורה באינטרנט? כולם מקללים רבנים על כל דרשה שהם שמים? אלפי כללות? אם הייתי אוסף את הכללות שכללו אותי פה במדינה, היה לי ספר מכאן עד אילת באופי שלו. איזה כללות, שתקבל סרטן, שימותו הילדים שלך, שתרגיש מה זה, שיהיה לך ילד אוטיסט. רק מהכללות האלה זה נשאני עוד פה. ועל מה הם שונאים אותי? על זה שאני קורא פסוקים מהתורה. אני לא גנבתי מאף אחד מהם. אף פעם לא פגשתי אותה. לא אמרתי שום מילה נגדם. כלום. על מה? על זה שהם שונאים את הדת. אז לא נעים להם לקלל את הקדוש ברוך הוא.
אז הם מקללים דרשן מפורסם שאומר את האמת של התורה. זה באמת הכללות שהם מקללים אותי, הם באמת מקללים את הקדוש ברוך הוא, רק הם לא נעים להם לקלל את הקדוש ברוך הוא, אז לכן קלם לקלל את הרבנים. היום קללים את הרב עובדיה, קללים אותי, קללים את הרב ההוא, את הרב ההוא, אלה שדומרים חזק, הם בראש הרשימה של הקללות. כמה שאתה מדבר יותר חזק, ככה הרשעים שונאים אותך יותר. מי שבאמת הוא הדרשן צריך לשמוח מאוד. למה? הלוואי שכל הסיבה שישנו אותך זה בגלל שאתה אומר את האמת. אפשר להתחנף אליהם ולהיות פוליטיקאי ולתת להם מחמאות, להגיד להם כולכם צדיקים, הרבי הבטיח, אין כזה דבר חילוני, כולכם הולכים לגן עדן, הכל סיפורי עליבאבא, כל שקר אחד גדול. ואז יאהבו אותך וגם ייתנו לך אחלה צ'קים. למי נותנים את הצ'קים השמנים היום? בוא נראה בראש הרשימה. מספר אחד, באסיפת תרומות הרבנים הרפורמים. הרב אייזק והרב ג'ודה, בעל ואישה, אמריקאים רפורמים. ככה באים לבית הכנסת, במכונית בשבת, יושבים מול המיקרופון, חצי מהקהל נוצרים, עובדי עבודה זרה, נוצרים משיחיסטים, כל מיני ליברלים יהודים, כל מיני אנשים שמשתתפים במצעבי תועבה. הבנתם כבר על מה מדובר. כל צ'ק שם, $100,000, $150,000. We want to build a new Aron Kodesh. No, 500,000. Yes, 800,000. Yes, how much you need? 1,000,000, 1,000,000. משכורת של הרשעים האלה, $1,000,000 בשנה. אין עבירה בתורה שהם לא עוברים קבוע כל שבוע. אין עבירה. אין. מחתנים יהודים עם גויים, מחתנים גבר עם גבר, מחתנים אנשים עם כלבים. לא, זה לא, אני לא צוחק. עושים חתונות לאישה עם הכלב שלה. עושים חתונה בין שני גברים, ועוד האידיוט הזה עומד ככה, I want to give you ברכת כהנים, יברכך השם וישמרך. עונש מוות בתורה לכל השלושה, גם לשניים האלה וגם לו, ועוד עושה להם ברכת כהנים, מסכנים, כילל אותם עוד יותר. אני אלימות. אם איזה מעצב אופנה בארצות הברית, ברמי קוראים לו, פורסם, יש לו הרבה חנויות לבגדי נשים, הצליח, עשה הרבה כסף, קנה לעצמו בית $20,000,000, מרגיש על הגג של העולם. מישהו אמר לי, תשמע, הבחור הזה עושה נזק עצום. למה? הוא מצליחן, הוא מפורסם, הרבה מאלה שהתחזקו מהדרשות הולכים אליו, הוא שוטף להם את המוח, מוריד אותם. הוא טוען שהוא מבין במדע, אומר להם כל מיני דברים. יש הרבה בחורים בקהילה, התחילו להתקלקל. אני רוצה שתעשה איתו אימות. אמרתי, בסדר, ארגנו אימות. השדרה החמישית במנהטן. 3 שעות התווכחתי איתו. הוא בא עם עוד אחד שעוזר, עוזר שלו. באמצע האימות, העוזר שלו אמר, תשמע, הרב קרא אותך, אתה חייב להודות, החבר שלו. לא, לא, הרב קרא אותך, די, אני פורש. איזה בושות, ליעני המצלמות. הוא אומר לו, הוא קרא אותך. אבל אחרי 3 שעות, הוא קם, אומר, let me give you ברכת כהנים. כל 3 שעות הוא אומר, לא מאמין שיש בורא לעולם, ודאי התורה לא מבורא עולם, הכל הוא אתאיסט, כופר. זה מה שאני תמיד אומר, אין אתאיסט אחד בעולם, אחד אפילו לא. כל בלבולי מוח שיש להם את המחלה, למי הם צועקים? לביבי? ישר ריבונו של עולם, אל תבין, לא רוצה למות צעיר, וואו וואו וואו, מכתב ממס הכנסה, או מיי גאד. כל צרה, או מיי גאד. אבל שנים הם אומרים, אני לא מאמין, הכל שטויות. אחרי 3 שעות שהוא אומר, אני לא מאמין בכלום,
יברכך השם ישמרך. אמרתי איזה טיפש, כל העולם צופה בעימות הזה. הוא שלוש שעות אומר לא מאמין בכלום, בסוף נותן לי ברכת כהנים, אומר אני כהן. אמרתי לו, שוטה שכמוך, אתה נכד של משה ואהרון בתורה, אתה ממשפחת המלוכה, וככה יצאת. אתם מבינים רבותיי? אז נחזור רגע לעניין, בוא נראה. האמיתה שבכאן היא נטייה מפשוטו של חיים לעומקו של החיים, לתוך תוכו של החיים. כל שהאדם מרבה בשבירת עמידות, מרבה חיים. כל שהאדם מרבה בשבירת עמידות, מרבה חיים. מה נחשב חיים בעיני התורה? כתוב בתורה שאם נשמע בקול השם, הרבה פעמים התורה אומרת, אם תשמעו, אם תלכו בחוקותיי, תשמרו את מצוותיי וכו', ועשיתם אותם, למען תשמע בקול השם אלוקיך וכו', ושמעת בקולו, ומה כתוב בסוף הפסוקים? למען תחיה אתה ובניך. יש כמה מקומות שכתוב למען תחיה אתה ובניך עד עולם. יש פסוקים בתורה, להטיבך באחריתך, שתמות יתחיל הטוב. יש הרבה פסוקים בתורה שמראים שהשכר האמיתי זה בעולם הבא. אבל דבר אחד מעניין מאוד יש, הרבה פעמים כתוב בתורה, אם תשמעו בקולי ותלכו בחוקות התורה, תחיו. מה הולך פה? חילונים לא חיים? גויים לא חיים? ההודים בהודו שמשתחווים לפרה לא חיים? כל מיני רוצחים לא חיים? בעלי חיים לא חיים? אבל הם לא שומרים מצוות, לא הגויים ולא הקופים ולא החילונים, והרבה מאלה שקוראים לעצמם דתיים לא שומרים מצוות. אז בתורה כתוב, אם תשמרו מצוות ותלכו בחוקותיי ותעשו את כל מה שכתוב בתורה, תחיו. אבל מה שמע מזה שאם לא, אנחנו לא חיים. מה הולך פה? מה, השם לא יודע שחילונים גם חיים? מה, הוא לא יודע שגויים עובדי אלילים הם לא חיים? מי נותן להם הרי חיים? הקדוש ברוך הוא. אז מה כתוב בתורה שרק אם תשמרו בקולי תחיו? חיי נצח. פשוט, בעולם הזה אין חיים, מהרגע שאתה נולד כולם מתים. איך שנולדת הבטריה התחילה להתרוקד. אם אתה תחיה 70 שנה, אז יש לך בטריה של 70 שנה. אם 80, אז 80, אם 20, אז 20. כל אדם והבטריה שלו, יש רק הבדל. בטלפון זה מראה לך כמה נשאר. ופה אתה לא יודע כמה נשאר, אתה צריך לנחש. אולי נשאר לי עוד 20%, אולי עוד 40%. כיוון שאתה לא יודע, אתה צריך להסתכל על הטלפון שהוא במצב אדום מהבהב. כל רגע עומד להיגמר הסיפור. כמו שחזל אומרים, חזור יום אחד קודם, כי אין אדם יודע את יום המיטה. אז מה שלך מהתורה, שרק מי שישתחרר מכבלי היצר הרע, יחיה. מי שימשיך להיות בהמה, עצבני, קריזיונר, קנאי, גנב, צריים, עצלן, כל היום רובץ, מתעורר מאוחר, לא מעריך שום דבר, אין לו דרך, אין לו כיוון, אין לו השקפה, כלום. זה מת גמור. וגם שימות, ימשיך להיות מת, כי כבר עכשיו הוא מת. וודאי לא יחיה לחיי העולם הבא. איפה זה כתוב במפורש? בנביא יחזקאל. כתוב בנביא יחזקאל משפט מזעזע. מה כתוב שם? כי לא חי השם, אני נשבע בשמי, חי השם, חי אלוקים, הקדוש ברוך הוא נשמע בשמו, זה שבועה. כי לא אחפוץ, יש באותו דף פעמיים, פעם כתוב במות הרשע, ולמטה בדף כתוב כי לא אחפוץ במות המת. פעמיים באותו משפט, פעם אחת כתוב לא אחפוץ במות הרשע, למטה בדף כתוב עוד פעם אותו דבר, רק הפעם יש שינוי, כי לא אחפוץ במות המת. תדע, אני לא מעוניין להרוג את הרשעים כמו שכתוב בתורה, מות יומת, מות יומת, מות יומת.
זה לא רצוני, אלא רצוני שהם יחזרו בתשובה כדי שיחיו. ומהפסוק מבינים שכל מי שמחלל שבת ומפורד מהקדוש ברוך הוא נחשב בעיניו כמת גמור, כי הנשמה שלו לא מחוברת למקור מחצבתה. אתה לא מחובר לצ'ארג'ר שלך, למתאם, שזה הקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה מתנתק מהקדוש ברוך הוא ואתה חי נגד ההוראות שלו, תורה מלשון הוראה, אתה כמו טלפון בלי מטען, שווה מיליון דולר הטלפון, כולו זהב ויהלומים, אבל אי אפשר להטעין אותו, לא שווה גרוש, מת. יגיד לך כך כך, תראה איזה טלפון יוקרתי, יעזור לי, שיחה אחת אני לא יכול לעשות בו. אדם צריך את הטעינה הזאת, כן, יום ולילה. כתוב מפורש, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים לארץ לא שמתי. והגית בם יומם ולילה, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. יש עשרות פסוקים בתורה, שדבקות בהשם זה חיים, ניתוק מהשם זה מוות. מה מוות? הוא ראש ממשלה, הוא הרמטכ"ל של הצבא, הוא מדען במכון ויצמן. בוב המייסס, הבל הבלים, הוא יכול להיות נשיא ארצות הברית והוא עכשיו מת גמור בשמיים. פרו, מת גמור, חד וחלק. עכשיו תראו מה כתוב שם, לא אחפוץ במות המת, כי אם בשובו מדרכו הרעה וחי. שיחיה, אני רוצה שיחזור מדרכו הרעה כדי שיחיה, כי עכשיו הוא מת, אפשר להמית את המת? לא אחפוץ, אני לא מעוניין להמית את המת. הוא מת כבר, זה לשון אלוקית. הוא בעיניים כבר מת, מה התועלת להרוג אותו? להרוג את הבשר שלו? כמה הגוף שווה? $2. כל הגוף במעבדה כימית, $2. מלח, ברזל, מים, כל מיני מינרלים שיש בגוף, במשקל, תלך לכימיקאי, כימאי, תגיד לו, תגיד, תן לי את כל החומרים שמרכיבים את הגוף שלי, $2. פרוסת פיצה. כל הבן אדם שווה פיצה. אבל כולם מבינים שאם אדם נהרג באיזה רשלנות, תובעים על מיליונים, לא? בארצות הברית זה יכול להגיע לעשרות מיליוני דולרים, תביעה, אם מישהו המית מישהו ברשלנות, או פצע אותו, או עשה אותו נכה. מאות אלפים, אם לא מיליונים רבים. כי כולם מבינים שהאדם זה לא דולר או שניים. זה הישות הרוחנית שבו. וגם כשאדם מת מוות קליני והנשמה יוצאת מהגוף, הרי הגוף שוכב מוטל לפנינו, כל האיברים שם, והוא לא יכול אפילו לזוז או לדבר או לצייץ, כלום. ואחרי שהנשמה חוזרת חזרה לגוף אחרי כמה דקות, הוא חוזר לתפקד. זאת אומרת, הגוף כשלעצמו הוא גוש בשר מת. תמיד היה, תמיד יהיה. כל מה שחי זה הנשמה. והנשמה לא יכולה לחיות אם היא לא מקבלת אוכל יומיומי. והאוכל של הנשמה זה לא סטייקים ביום העצמאות, האוכל של הנשמה זה אך ורק דברי תורה. תורה, צדקה, חסד, אמונה, תפילה, תהילים, זה האוכל של הנשמה. אי אפשר לענג את הנשמה לא בבירה ולא בסטייקים ולא בפיצוחים. הנשמה מואסת בשטויות האלה. לא יחסים, לא כל מיני דברים שאנשים מחפשים בעולם הזה, זה הנשמה סולדת מהדברים האלה. אלא ככל שהאדם יותר מתענק בעולם הזה, ככל שהוא שוקע יותר בתאוות החומר, ככה הוא מבטל יותר ויותר את הכוח של הנשמה שלו, וממנו הוא לא נדבק בקדוש ברוך הוא, הוא מביא על עצמו מוות, גם בעולם הזה, וגם לחיי העולם הבא, שזה נצח נצחים. מה זה חיים? להמית את עצמך. מה הפירוש להמית את עצמך? אין לי יותר שום יצרים. ליבי חלל בקרבי, כותב דוד המלך. מסבירים המפרשים, הוא המית לגמרי את היצר הרע שלו. לא נשים, לא כסף, שום דבר לא מעניין אותי. רק תורה. טוב לי, תורת פיך מאלפי זהב וכסף. ולא רק זה, ככל שדוד המלך נהיה יותר גדול במדרגתו, רגל רביעית במרכבה, ככה הוא יותר רעד מהקדוש ברוך הוא. מה אמר? מה כתוב בתהילים? סמר מפחדך בשרי. אתם יודעים מה זה סמר? זה נקרא חידודים חידודים, שאדם מקבל פחד מוות,
הוא עכשיו הפחידו אותו, מישהו צעק, מישהו ירה, אז הגוף מרגיש שהדם בתוכו קפא. לכמה שניות הלב הפסיק לפעום, וכל הגוף צמרמורת. מכירים את ההרגשה הזאת? שאתה מרגיש כאילו אתה עומד לקבל התקף לב, ולוקח לך כמה שניות להחזיר את הנשמה? ככה דוד המלך היה כל רגע בחייו. סמר מפחדך בשרי. ואיך אני יודע שזה אמת? אולי זה סתם הגזמות יפות. אני גם יכול לספר לכם כל מיני שסבטים על עצמי, אבל השם יודע שזה לא אמת. איך לדוד המלך יודעים שזה היה אמת? הקדוש ברוך הכניס את זה כחלק מהתנ"ך. 24 ספרים בתנ"ך יש, אחד מהם זה תהילים. השם שם את החותמת על זה, כל מילה פה אמת. כל מילה פה אמת. שדוד המלך כותב, פלגי מים ירדו עיניי על לא שמרו תורתך. כל יום בכיתי פלגי מים, בריכה, אמבטיה מלאה בדמעות, על זה שאנשים לא שומרים את התורה שלך. אם הוא היה חי היום, הוא היה מת מבכי. הוא לא היה גם מגיע לגיל 70. אם היה רואה מה הולך פה ברחובות, 60 אלף יהודיות בכפרים ערביים, נורא והיום, חצי מהחמאס יהודים, אתם ידעתם את זה? חצי מהמחבלים שם, נשמות יהודיות שנולדו שם בכפרים, מיהודיות, והם מוסרים נפש כדי להוכיח שהם לא יהוד, שהם שונאים יהוד, שהם מוסלמים, הם הקיצונים הכי גדולים. ככה סיפר איזה אחד שברח משם, הוא לא ידע שהוא יהודי, הוא בא להתגייר, אמרו, אמא שלו גילתה לו בסוף, אני יהודיה מחיפה, הכרתי את אבא שלך בדיסקוטק בחיפה, שאלתי אותו איך קוראים לך, מבטא ישראלי, אמר לי רפי, בסוף התברר שזה רפיק, יוסוף נהיה יוסיף, יוסף, כל אחד, אברהים נהיה אבי, וככה נפלו בידיים שלהם 60 אלף בחורות. יש פה ארגונים מוסרים נפש, מצילים אחת, שתיים, ארבע, עשר, טיפה בים זה, טיפה בים. וגם הם יכולים רק להציל את זאתי שרוצה לברוח משם, אם הם לא משתפות פעולה. וכבר אמר לי אחד מהמנכ"לים של הארגונים האלה, מסרנו נפש, שלחנו מסתערבים, הצלנו בחורה, שמנו אותה בבית מסתור עם בנות אחרות שברחו משם, היא הלכה, התקשרה למחבל, גילתה לו איפה היא, שיבוא ויקח אותה, והתגלה המחבוא שלנו. באמצע הלילה צריכים להוציא משם את כל הבנות. למה? היא הייתה צריכה את הסמים. איך הם לוקחים אותם הרי? נותנים להם הרבה סמים בהתחלה. הן נהיות תלויות בזה, אחר כך מביאים אותם לכפר. נורא והיום, סיפר פעם איזה רב אחד לפני 24 שנים, שהמצב היה אפילו לא רבע ממה שהוא היום. שהוא הלך לכותל, ובאו לשם כמה בנות, כבוד הרב, ברכה, כבוד הרב, ברכה, והתחיל להגיד להם כל מיני דברים, לשכנע אותם לחזור בתשובה, והם בסוף הם אמרו, איך, אבל אנחנו לא יכולות, מה נעשה בלי הערבים? אז הוא אמר, אני לתומי, בתמימותי, חשבתי שהן מדברות על הערב, אולי שהן הולכות לדיסקוטק, למסיבות, מה נעשה בלי הערבים? אמרתי להם, מה יש? זה לא כל הערבים, עדיין יהיה לכם את הערבים פנויים, כאילו תבואו למדרשייה, תבואו ללמוד. אז הם אמרו לי, לא, אנחנו לא מדברים על הערבים ערב, אנחנו מדברים על הערבים, החברים שלנו. איך נעזוב אותה? לפני 24 שנה הוא סיפר את זה. היום כבר אין על מה נדבר בכלל. אתם יודעים, אחד הסיבות, רבותיי, זה השמאלנות פה. הערב רב שולטים פה בכל פינה. כל היום שוטפים לנו את המוח בטלוויזיה, בתקשורת, באינטרנט. יושבים פה בממשלה. עשו פה חוקי דמוקרטיה יוונית שהורגת אותנו מבפנים. צריכים להבין, פה הכניסו לך חיידק שאוכל אותך מבפנים. יש כאן מיליון בוגדים פה בעם, מיליון בוגדים. הולכים להזדהות עם מחבלים, הולכים לסוכת אבלים של מחבלים טרוריסטים שהתפוצצו, הרגו ילדים. הולכים לבקש מהאבא של הרוצח מחילה, סליחה, שהייתם צריכים, שהבן שלך מת.
כואב להם הלב שמחבל מת, שימותו כאן ילדים יהודים בכלל לא נסיס להם, ואם זה חרדי הם עושים מסיבה גם. מיליון פה בתוך העם פה, תסתכלו איך זה מערכם מצביעים, 20 מנדטים לשנאת הדת, כמו שהיה תומי לפיד 15, עכשיו 20, בסקרים, 20 מנדטים, על כמה אנשים מדובר פה, מאות אלפי שונאי דת, כי השינוי הזאת, לפיד, יש להם רק מצע אחד, להשמיד את היהדות. אין להם שום דבר, הם לא מציעים שום דבר אחר שמפלגות אחרות לא מציעות. הדבר היחיד שמייחד אותם, נלחם בדתיים. 20 מנדטים. 14 מחבלים שונאי ישראל, טרוריסטים, יושבים בתוך הכנסת, אנחנו משלמים להם מזכורת, כמו זועבי וטיבי וכל השאר עם מחשימה. זאת אומרת, כבר 34 יושבים שונאי ישראל. כל המרץ האלה זה עוד 7, כבר כמה נהיה 41 מושבים שונאי ישראל. ועוד חצי מכל שאר המפלגות, גם שונאי ישראל אוכלי שפנים ואוכלים ביום כיפור. זאת אומרת, מעל 60-65 מצעירים בגלות, בלי בושה, אנחנו אויבי השם, שונאי ישראל. הבנתם? עכשיו בצד השני יש כמה נורמליים שנלחמים וצועקים אבל מי מקשיב להם בכלל? מה שנחשב ממשלת ימין לא עשתה דבר אחד ימני עד היום. עדיין אפשר לבנות, עדיין צריך להתחנחל לכל העולם, עדיין רועדים, כל פעם שרוצחים אותנו פה הולכים מפציצים איזה מבנה נטוש, אף פעם לא יוצא מזה כלום, שום דבר, לא מתקדמים לשום מקום. ואויבינו הולכים ומתחזקים, אובמה שחרר להם 150 מיליארד דולר, כבשו כבר את כל המזרח התיכון, לבנון בידי איראן, סוריה בידי איראן, עיראק בידי איראן, ירדן בדקה הם לוקחים אותם, זה לא פונקציה בכלל, חיזבאללה, כל אלה שליחים של איראן, חמאס שליחים של איראן, זאת אומרת איראן כבר יותר משני שליש מהמזרח התיכון כבר בידיהם, וההבדל בין הערבים לאיראנים, שהערבים הם לא יוצלחים, הם לא במיוחד חכמים שתרמו לאנושות, אבל הפרסים הם חכמים גדולים וערמומיים גדולים מאוד, והם לא נופלים, לא מהמוסד ולא מהמדענים הישראלים, יש להם המצאות ופיתוחים ותוכנות ווירוסים, יש להם פה מרגלים, פרסים שמסתובבים פה בשוק, שהם מחבלים איראנים, מרגלים שלהם, ואף אחד פה לא יודע, כמו שהם פריירים, הכניסו לפה אנשים, קנו אותם, יש להם הרבה כסף, ואנחנו חיים בדמיונות, עצמאות, איזה עצמאות, אלפי טילים מקוונים לכל רחוב בארץ, זה עצמאות. אם מישהו מכוון עליך אקדח, ובכל רגע נתון יכול ללחוץ על ההדק, האם תוכל לחגוג מסיבת עצמאות? כל עוד האקדח מקוון עליך. אתם יודעים כמה טילים יש בסוריה עם כימי, נשק כימי שיחנוק במכה 1,000 איש, כל טיל, שמקוונים לכל פינה פה. אני לא מדבר על החיזבאללה, החיזבאללה יש להם אלפים רבים של טילים לכל הארץ, עד אילת כבר. עכשיו הם הגיעו כבר עד אילת. חמאס גם כן כמעט לכל הארץ. וסוריה, נשק כימי. אתם רואים, הם מרעילים את האנשים שלהם, חונקים אותם. יש להם גז חרדל, אם הם מורידים פה טיל אחד גז חרדל, 10,000 איש כל הפנים שלהם והגוף שלהם, הכל נמס ברגע. לא יישאר אור בגוף. כל טיפה שנופלת על האור, עושה בו חור, אתה רואה ישר את העצמות. זה דבר נורא, הם זרקו את זה במלחמת איראן-עיראק. איראן, העיראקים, סלאם חוזן זרק את זה על העיראקים, 800 חיילים במכה היו מתים, מכל טיל שהוא ירה עליהם. זאת אומרת, יש להם את היכולת להפיל פה בהלה כזאת, שיקח לנו 100 שנה להתרושש אם בכלל. ואני יודע מה אתם חושבים, מה אתה מגזים, יש לנו 200 פצצות אטום. ביני לבינכם, אם חס וחלילה חס ושלום, סוריה היו יורים לכאן טיל כימי, כמו שעכשיו הרגו 150 ילדים שם בטיל אחד, והיה חס וחלילה נופל פה בזה עיר והורג 100-200 איש, מה לדעתכם הייתה תגובה ממשלת ישראל והצבא? האם היו זורקים עליהם פצצת אטום או לא? לעולם לא. לא יקום כבר, לא יהיה פה שום מנהיג עם אומץ לעשות כזו פעולה. כל הפצצות אטום שלנו האלה זה הכל בזבוז זמן. אף אחד לעולם לא ישתמש בזה. לעולם לא.
כי כל אחד יהיה פוחד שירשם שמו בהיסטוריה שזרק פצצת אטום. אז ימותו 150, ילכו מטוסים ישראלים, יפציצו חצי דמשק, יורידו בניינים, 20, 30, 50 הרוגים, ובזה זה ייגמר. שום דבר הם לא יכולים לעשות נגדם. למה הם לא עושים את זה עד עכשיו? אך ורק כי הקדוש ברוך הוא לא החליט חס ושלום להפיל עלינו כזו מכה. אבל למי שמכם שענן וחושב שזה לא יקרה לעולם, זאת טיפשות. ראיתם מה קראתי לכם פה? צריך בחיים לחיות לעומקם של חיים, לא כפשוטם של חיים. חכם לומד מטעויות של אחרים, שרואים כבר לפני דור, דור וחצי, שהרגו לנו מיליונים בשואה. מיד צריך ללמוד שכבר זה קרה, זה יכול לקרות עוד 10 פעמים גם. ברגע שזה כבר קרה, סימן שזה כבר יכול לקרות. לכן, מה זה השעננות הזאת? מה, אתה באמת מאמין שיקרה כאן כזה דבר בארץ? ובאירופה האמינו שיקרה כזה דבר? הבנקאים והפוליטיקאים והמוסיקאים וכל אלה שהיו באירופה, דוקטורים גדולים ואנשי רוח וכו', ורבנים גדולים, מישהו שם חלם שיכניסו אותו לתנור? מישהו שם חלם שהתנהגו אליו כמו כלב והוא נגע בתפוח אדמה הנאצי יזרוק את זה לפח? בגלל שאיזה בנקאי שהיה שווה 100 מיליון דולר נגע בתפוח הנאצי שהיה מנקה רחובות לא רצה לאכול מהתפוח אדמה הזאת. מישהו חלם שתוך 3-4 שנים יקרה כזה דבר? מישהו חלם שהוא יתחבא עם הילדים שלו בביוב 3 שנים עם עכברים בגודל של אבטיח, בזמן שלפני זה הוא גר בבית עם שטיחים, אנטיקות, כל מיני תמונות של פיקאסו והון של כספים בשוויץ? איך השוויצרים יהיו כל כך עשירים? מערכת הבנקאות שם. כל המיליארדים של דולרים שהיהודים החביאו בשוויץ, הכל הם אכלו. בגלל שלא היה לזה יורשים, כי הכל היה מספר סידורי. זה היה חשבונות סודיים, כדי ששלטונות המס לא ידעו. כל מה שהחביאו שם על מספר סידורי, ברגע שהרגו אותם, הבנק השוויצרי אכל את הכל. תראו את זה דבר, זה רבותיי. אנשים גדלו, אספו 20, 30, 40 שנה, אגרו מיליונים, המון כסף. בסוף באו, לקחו אותם, לקחו להם את הבית, לקחו להם את הכל, הרגו להם את הילדים מול העיניים שלהם, והכניסו אותם לתנורים, ובדרך לתנור, מה אתם חושבים הוא חשב המסכן הזה, בזמן שלקחו אותו עכשיו לשרוף אותו? מראה, איזה טיפש אני. 40 שנה גרתי דולר על דולר, לפחות הייתי תומך בתורה, לפחות הייתי עוזר ליתומים, לאלמנות, הייתי נותן קצת צדקות, מקים ישיבות. הכל אגרתי, נשארתי כרח מכאן ומכאן. גם לקחו לי הכל, וגם הורגים אותי ככה כמו בעל חיים, בלי רחמים. אכלו אותה מכל הכיוונים, מי חלם כזה דבר? שתוך כמה שנים יהיה כזה מהפכה, גם בארצות הברית, אנשים שעננים. מה אתה מתפעל? יש לך נשיא אוהב ישראל, ברוך השם. יש הרבה סנאטורים אוהבי ישראל, גם זה נכון. אבל חצי מאמריקה שונא ישראל. אתם יודעים כמה נאצים יש באמריקה? יש 10 מיליון מוסלמים שונאי ישראל. יש בערך עוד 10-20 מיליון נאצים. נאצים עושים תקסים של היטלר עם תמונות שלו. 30-40 מיליון שונאי ישראל מוצרים. יש מחנות שלמים עם תאי גזים באמריקה, ביוטה. מחנות שלמים, אפשר להרוג שם מיליונים כל שנה שם. אז הם טוענים שהסיבה שעשו את המחנות האלה זה אם פעם תהיה מגפה, לא יהיה ברירה, הם חייבים להרוג אנשים לפני שזה יתפשט לכל העולם. אז ככה לוקחים את הכל, שורפים את הכל שם, שמים אותם בבידוד. אבל השם ירחם, הקדוש ברוך הוא ברגע אחד יכול להדליק להם את הראש והכל מתהפך ברגע. יש להם כבר את התשתית, הם לא צריכים לבנות תאי גזים. חס וחלילה יקום איזה משוגע אחד, מי שיצליח לברח, יברוח, יברח. ומי שלא, הרבה נשארו כי לא רצו להיפרד מהכסף. הרב שח סיפר שהיה לפני השואה, בא אליו ראש הישיבה, הרב איסר זלמן מלצר זצ"ל, שהיה ראש הישיבה שלו, אמר לו, יש לי שידוך בשבילך. אמר לו, מי אומר, האחיינית שלי יתומה. גידלנו אותה, אין לה כלום, לא הורים, לא כסף, לא שום דבר. אמר לו הרב שח, אם כבוד הרב אומר, בסדר, אבל איפה נגור? אמר לו, אצלי בסלון.
אמר לו הרב שח, אבל כבר יש זוג שגר אצל כבודו בסלון, סלון קטן. אמר לו, נוריד סדין מהתקרה, נדביק אותו לתקרה עם נעצים, ונחלק את הסלון לשניים. הוא ואשתו בצד אחד, ואתם בצד השני של הסדין. יש פה מישהו שהיה מוכן להתחתן בכאלה תנאים? יש הרבה כותבים לי פה, כבוד הרב, אני כבר לא הולך לשיתוכים יותר. במילא בחיים לא יהיה לי בית. בשביל מה אני תורח? אין לי כסף אפילו לפגישה, אומרים לי. בשביל מה? אני עובד כל החודש כמו עבד, לא משלם את השכירות אפילו. מה, אז אני אביא אותה לגור אצל ההורים שלי בגיל 40? אני בן 30, אין לי פרוטה. המדינה אכלה אותי. גם את הקצת שהרווחתי, כלום לא נשאר לי פה, אז שמה לי להתחתן בכלל? מה תענה לו? אבל הרב שח אמר לו, אם כבוד הרב חושב שזה טוב, בסדר, יצא איתה והתארס. באו החברים שלו, אמרו לו, לייזר, השתגעת? אתה התלמיד חכם הכי גדול בישיבה, הסכמת להתחתן עם כזו ענייה מרודה ואין לך איפה לגור? כל אחד מאיתנו התחתן עם בת ונתנו לנו דירה. יש בעולם האשכנזי, יש מין השקפה כזאת, שאם אתה תלמיד חכם, אל תסכים להתחתן עד שלא ייתנו לך דירה מכובדת, ההורים של הבחורה. שיעריכו מה זה בן תורה. רוצה אותי? אין בעיה, תקנה לי בית, וחמש שנים תתמוך בי שאני אוכל לשבת וללמוד. לכן העשירים תופסים את התלמידי חכמים הכי גדולים, כי הם יכולים להבטיח להם ביטחון כלכלי, ככה זה עובד, עד היום. והנה הרב שח שיכול לקבל אחלה בית, כי אם החברים שלו קיבלו כאלה דירות, אז הוא הגיע לו אפילו וילה, כן? אמרו לו, אנחנו כל אחד קיבלנו דירה, ואתה עולה על כולנו, והסכמת להתחתן ולגור בסלון של הרב? אמר להם הרב שח, אותי לימדו, הראש ישיבה אומר משהו, אני אומר אמן, לא שואל שאלות. מה שיהיה זה כבר לא בידי, ככה השם אמר, דעת תורה. יש לנו רב גדול, צדיק, אמר לי תתחתן עם היתומה, מצא חן בעיניי, אם לא מוצא חן בעיניי, לא יכול להתחתן עם אישה שאני לא אוהב אותה, כן? אבל מצא חן בעיניי, הכסף כבר בידי השם, לא בידינו. אומר הרב שח, הודיעו בעיר שלי שהנאצים הגיעו לעיר. אמרתי לאשתי, אין לנו פה מה להישאר פה. בואו נברח לפני שיהיה מאוחר. אמרה לי, אתה צודק, היה לנו מזוודה לי ומזוודה לה. עלינו על אונייה ויצאנו מן העיר. הגענו לארץ הקודש חסרי כל. כל החברים שלי גם הבינו שצריך לברוח מהנאצים. אבל היו צריכים למכור את הדירות. שמו את הדירות למחירה. והנאצים סגרו את הנמל, סגר. כל החברים שלי מהישיבה נרצחו כולם בדם קר. מה רצח אותם? הדירות שהם קיבלו. אני היחיד שלא קיבלתי דירה, כי אם לי היה דירה גם אני הייתי מחכה למכור אותה, כי אף אחד לא עוזב דירה ובורח, כן? בקלות. מה שהציל את חיי, שמעתי בכל הרב. גרתי בסלון, אתם יודעים מה זה לגור עם סדין פה, אתה רוצה להיות עם אשתך ולהתייחד איתה, ואתה יודע שאם בטעות תזיז את היד תפגע לאשתו של החבר שלך בראש. תנסו רגע לדמיין, עכשיו אין בכלל לא תפקד מבחינה אינטימית, זה לחץ אדיר, מה? עכשיו אתה יודע מישהו פה, וגם אין קיר אטום או משהו, זה סדין. גם שומעים הכל, לא נעים. מי הסכים? הראש ישיבה אמר, אני לא שואל שאלות. הגיע לארץ, נהיה מנהיג העולם החרדי, כל הספרדים כולם, הוא הקים את ש"ס, הוא הקים את ש"ס, אחר כך הביאו את הרב עובדיה בזכות, הוא אמר, הגיע הזמן שגם לספרדים יהיה משהו, לא כל הזמן להיות תלויים באשכנזים. הביא את דרעי, פתחו את ש"ס, היה באמת בהתחלה הרב ניסים זאב, הוא מהמקימים של ש"ס, אחר כך בא דרעי וככה היה, אחר כך הביאו את הרב עובדיה, השאר זה היסטוריה. והרב שח רבותיי היה ראש ישיבת פונוביץ' בימיה הטובים ללא מחלוקות וכו', והיה מנהיג כל העולם החרדי,
ועשו עליו כתבה בניו יורק טיימס, זקן בן גיל 100 מחליט בשביל 500,000 איש איך להצביע בבחירות. מה שהוא אומר, כולם עושים. האמריקאים השתגעו, איך זה יכול להיות כזה דבר? בן אדם בן 100 יש לו כזה השפעה? שלחו עיתונאים לבדוק. וראו מי זה הרב שך. פעם בא אליו איזה אחד, אמר לו, כבוד הרב, תשמע טוב, אומר לו כבוד הרב, אני, יש לי ישיבה לבחורים. אחד הרבנים אצלי קם, עזב את הישיבה, פתח לי ישיבה מתחרה בעיר, תקרא לו מהר לשיחה שלא יפתח את הישיבה, שיסגור. הוא פוגע לי בשם, חצי מהתלמידים עברו אליו. הרב שך פתח את הכספת, היה לו במזנון שם ארון, פתח את הארון, הוציא משם 10,000 דולר או שקל, לא יודע מה זה היה, ונתן לו. אמר לו, תהיה בריא. הוא לקח את הכסף, מיד ברח. שואל אותו העוזר שלו, הרב שחייק, שהוא ספרדי. אומר לו, הרב שחייק, הוא עיראקי. אומר לו, כבוד הרב, מה הוא דיבר, מה אתה ענית? אני רוצה להבין. הוא בא, אמר שמישהו פתח ישיבה, והתלמידים הלכו, וזה פוגע בו, ושתדבר עם הרב ההוא, שיסגור את הישיבה. למה אתה פותח ישיבה מתחרה? אמר לו הרב שך, תפקיד של רב או של אדם חכם שבא אליו בן אדם ומדבר איתו על הבעיות שלו, אף פעם הוא לא מציג נכון את מה שבאמת מפריע לו. צריך לרדת לעומק דעתו ולראות על מה הוא בא לבכות כאן. על מה הוא בא לבכות? שההוא פתח ישיבה אחרת, העשירים עברו לתת להוא תרומות. נתתי לו הרבה כסף, הוא נרגע מיד, ראית? זה מה שבאמת הפריע לו. עכשיו יפקעו בי בתרומות. וראינו את זה בעצמנו פה. כל מיני קנאים למיניהם, מישהו אחר עלה לגדולה, עשו הכל כדי לרמוס אותם. למה? הוא עושה מה שאתה היית עושה. אתה צריך לשמוח, להגיד לו, בוא אני אעזור לך, יש לי הרבה חומר, בוא אני אתן לך שמות, אני עבר זמני, בסדר, עשיתי את שלי, עכשיו אתה עומד על הבמות ומצליח, כל מה שתצטרך בבקשה תעזר בי. אז כל מה שהוא גם עשה בעבר היה נחשב לו, כי בשמיים השטן לא יכול לקטרק. אומר, אתה רואה, הוא לא עשה בשביל עצמו, הוא לא עשה בשביל הכבוד שלו, הוא לא עשה בשביל הכסף שלו, הוא עשה לשם שמיים. כי הנה, אתה הורדת אותו מתהילתו, שמת מישהו אחר במקומו, והוא רק לעזור למישהו הזה, כי כיוון שבאמת הוא רוצה שיהודים יחזרו בתשובה, בלי קשר אם זה דרכי, הלוואי. ואם לא, אם זה לא דרכי, אז גם כן הלוואי. העיקר שיחזרו. אבל ברגע שזה לא אתה והשני עושה ואתה הולך לרצוח אותו בדם קר, מה זה מראה עליך? שכל כולך מהיום הראשון עד היום האחרון כולך שקר רשע גדול. הכל היה בלוף, הכל היה בשביל הכבוד, בשביל מה יגידו ולכספים ולתרומות, הכל התגלה. כי אם באמת היה אכפת לך מהשם, אני פעם נתתי דוגמה, יש רופא עכשיו בצבא, יש פלוגה ויש להם רופא, חובש קרבי. כל יום מתים אנשים, הוא מטפל בהם לפני שהם מתים, מפצעים, חובש אותם, גבס, עניינים. במשך שנים החובש הזה מציל הרבה חיים. עירוי דם, סוגר להם כל מיני נזילות, עד שיגיעו לבית חולים, הוא כבר הציל עשרות רבות של חיילים. והנה הביאו חובש צעיר לפלוגה, שכבר יותר בכושר, ויותר יש לו כלים והוא משוכלל, והוא מצליח עכשיו להציל יותר חיילים מהחובש הוותיק. החובש הוותיק צריך לרוץ ולעזור לחובש החדש בכל דרך שהיא, קח כלים, קח את זה, הנה יש לי פה, יש לי זה, או שהוא צריך להילחם בו ולמנוע ממנו להציל חיילים. אם הוא בא ונלחם בו במחיר שחיילים ימותו, סימן שכל אלה שהוא הציל את החיים שלהם עד היום, זה בכלל לא היה הצלת חיים, זה היה ההדרת שמו והכבוד שהוא מקבל. כי עובדה שחיילים מתים זה לא מזיז לו.
אבל אם באמת היה מזיז לו, אז אני כבר לא יכול להיות רופא. מה אני אעשה? אני כבר בן 60, אני כבר לא, החושים שלי לא קיים כמו שהייתי בן 30. הנה הביאו רופא מוכשר לבית חולים, והוא יותר טוב ממני, אני מפנה לו את מקומי. בוא, תן לי לעזור לך. תן, אולי יש לי ניסיון, תתייעץ איתי, אני אתן לך את השמות של התורמים, של העשירים. אם אני כבר לא יכול, לפחות אתה תעשה. אבל ברגע שבן אדם מראה באמת מי הוא, אז השטן בא ואומר, אתם רואים? כל מה שהבן אדם הזה עשה עד היום היה אך ורק בשביל עצמו. לא השם, לא תורה, לא אמת, לא כלום. רק הוא. וברגע שהוא כבר לא מאן דאמר, הוא יחריף את העולם גם. ועל זה מדיבר החזון איש, תכף תראו. ממשיך החזון איש ואומר, כל המרבה בשבירת המידות מרבה חיים. כי שבירת המידות היא הריגת החיים השטחיים. הרקת את העצלות, הרקת את הקנאה, הרקת את התאוות, הרקת את התאווה הזאת לבשר, לדגים, לוויסקי, לסטייקים, לפיצוחים. הרקת את זה. השתחררת לחיי תורה, לרוחניות, לדבקות בהשם. אתה כבר לא תלוי, לא באוכל, לא בכלום. השתחררת מהסיגריה המטופשת הזאת, כל היום. הורק את עצמו ככה, אבל משלם על זה מאות אלפים בחייו. וכבר לא מדבר על הרופאים ועל המחלות שזה מביא. לא יכול להשתחרר, כבר קשה, כבוד הרב. קשה. הרבה, אני אומר להם, איך אתה נחלת שבת? אני מת לשמור שבת, הוכחת לי. אז למה אתה לא שומר? קשה לי עם הסיגריות. בכיפור אתה מאשן? לא, כיפור, חס וחלילה. אז אתה רואה שאתה יכול 25 שעות לא לעשן. אתה כן יכול. אתה רק צריך לשובב את הסוויץ' שהתאווה המטופשת הזאת היא לא משתלמת גם בשבת, לא רק בכיפור, כי שבת חמור מכיפור. ורק נסיים את דבריו של החזון איש לפני שאני נוסע לתל אביב. אומר ככה, שבירת המידות היא הריגת החיים השטחיים. הכל חפיף, במיוחד פה בארץ. חפיף, חפיף, הכל חפיף. מה חפיף? אין שום רשות להיות חרדי דתי חפיף. אין רשות כזאת. אם גילית את האמת, אתה צריך למסור עליה נפש. אם ההודים, העובדי אלילים, הארורים, מוסרים נפש עבור השטות שלהם. והערבים הרוצחים, המחבלים, מוכנים למות כדי לקחת איתם יהודי. ואתה שיש לך את האמת היחידה בעולם, 20% ממנה אתה רק לוקח. כבוד הרב, אני כבר לא כל כך שומר כמו שהכרת אותי. מה קרה? לא יודע, נפלתי עוד פעם בביתר, כדורגל, החבר'ה. אם שהוא התחיל לחזור בתשובה ומתנתק מכל השטויות האלה, אז הוא לא היה נופל, אבל שמוך הוא חיכה, חיכה, חיכה. ראה שנה, שנה וחצי, רגל פה, רגל שם. רגל אחד בשיעורי תורה, הרגל השני במגרש של ביתר. אמר, יש בחוץ מכילה. כך אתה לא יכול להיות עבד השם נאמן. תבחר. או שאתה פה, או שאתה שם. השטן מקטרן. אני לא יכול להשתיק אותו לנצח. השטן אומר, תגיד, זה עבד השם? מה אני אגיד לו, כן? עבד השם עומד במגרש כמו בבון וקופץ על הגדרות ומקלל ויורק. זה עבד השם? בן תורה ככה מתנהג, הולך למגרש עם הגרעינים והישבן שלו בחוץ וצועק ואיזה חד בעד חתכת אור לרשת, איזה צריכות, איזה בחיות. הרי שיבוא משיח לא תצרח ככה מאושר. בחתונה של הבת שלך לא תפקה ככה. אבל איזה אחד שהביאו מניגריה, או לא יודע מאיזה מדינה, צ'כוסלובקיה, לא יודע מאיפה, ובעט באיזה חתיכת אור, והכדור נכנס לאיזה חתיכת רשת, איזה צריכות. כאילו שהבת שלך זכתה בשידוך, איזה תלמיד ישיבה, איזה ראש ישיבה. ביום שהוא זכה בלוטו, לא ככה צעק. כאילו שיצא לו משהו מהספורט המטופש הזה. שלא לדבר על חצי מהחיים ששורפים על זה, והחיים האלה יש להם מחיר כבד בשמיים. נתתי לך 80 שנה, 30 שנה מתוכם שרפת על כדורגל. בוא נראה מה החשבונית שאני עומד להגיש לך עכשיו. קבלה, חשבון לשלם. מה?
אני צריך לשלם על זה, אלא מה? אבל אני לא אכלתי חזיר, לא חיללתי שבת, למדתי גם כל בוקר בתפילה אחרי התפילה שעה, היה לי חברותה, אשתי התלבשה צנוע, העברתי את הילדים לישיבות, הצבעתי רק למפלגה חרדית, מה קרה? אז הלכתי קצת למשחקים, או שישבתי בבית, ראיתי באינטרנט כדורגל. בואו נרגע נפרש כמה תורה הפסדת בגלל הכדורגל המטופש הזה. אז אתה עושה את החשבון, עזוב את העונש, אני כבר לא מדבר על העונש, על הביטול תורה ועל כל ההפסד. רק ממה שהיית יכול להרוויח שבעולם האמת תבין, על השעה שכן למדת, איזה שכר אתה מקבל. ועכשיו תראה כמה שעות שרפת כל יום עם הכדורגל המטופש הזה, או כדורסל, או לא יודע מה. תהרוג את עצמך מצער. יואו, כל משחק עלה לי מיליארד דולר. אם הייתי יודע, אני בחיים לא הייתי מדליק את המחשב. לא מדבר עכשיו על סרטים מלוכלכים ושאר הדברים, זה כבר העבירות החמורות יותר בתורה. אני מדבר על סתם, יושב רואה כמה מטופשים רצים אחרי חתיכת אור. על זה אני מדבר. כי יכול, אין כאן עבירה, זה לא שאני עכשיו מקלל ושאני רואה דברים של ניוף או כל מיני כאלה. סתם, רואה משחק, אקשן, כבוד הרב, אקשן. ממשיך החזון איש, הוא מיטה של היצר הממלא את כל הגוף. מכף רגל ועד ראש, כולך תאוות ויצר הרע. הוא החיים המוליכים בדרכה של תורה. כדי שאתה באמת תרגיש מה זה אור של השכינה והדבקות והדבקות בקדוש ברוך הוא, שזה דבר שאף מילה לא יכולה לתאר את העונג הזה. קודם כל אתה צריך לבער את הלכלוך שבתוכך. כי אם אתה חווית ויש בתוכה זפת, אפילו קצת זפה, כל מים שתשפוך בפנים נהפכים לשחורים ומתונפים. כי לא ביערת את הרע מקרבך. וברגע שאתה רגל אחת בשטויות ורגל אחת בישיבה, כלום לא יצא ממך. ואני מעיד, אלפים של אלפים של אנשים שזכיתי שישמרו שבת וכו', מי הצליח באמת להיות בן תורה אמיתי? רק אלה שנכנסו לישיבות ועמלו כמה שנים יצא מהם משהו. כל השאר שנשארו רגל פה רגל שם, הלוואי שישארו שומרי שבת, זה נס. נשארו שלושת רבעי חילונים, אותם כללות, אותה השקפה, אותו מנגל בימי העצמאות, הכל אותו דבר. 20 שנה עברו, העיקר גידל קצת זקן, אבל מה עם הפנימיות? שום דבר לא השתנה. אותה השקפה של תרבות יוון, אותו עבודת אלילים של הספור, אותו תאוות אוכל וגאווה וכעס וכבוד ועצבים וכל דבר, מלחמות, מריבות, רומסת, השתולום בלילה, כל היום הערות, כל היום השפלות, הרס את כל הילדים שלו עם המידות הרעות שלו, עם איס עליהם את הדת, ואומר אני בעל תשובה. לא בטוח שבכלל נשתלם לך, יכול להיות שהיה יותר טוב שער חילוני. כי עכשיו לקחת את הכלים של התורה והשתמשת להם לרע. מאלה שהיית ראש ריק מתוכן, אז ידעו שתגבת, גיחיכו עליך. אבל עכשיו שלמדת תורה, יש לך על מה להשוויץ. זה הרבה יותר מסוכן. מאלה שאין בך כלום, אז יודעים, מסכן זה חולה, מסכן, סתם משוויץ, טוב. אבל עכשיו שנהיה בך תורה, אתה יכול להרוס את העולם, אז זה צחוק. ממשיך החזון איש, ואומנם מיטה זו תחיה בעליה. מה שאמרו חז"ל, להמית את עצמך באוהלה של תורה. ודברי התורה מתקיימים בידו, פירוש. אתה רוצה שכל התורה שאתה לומד יתקיים בך? אתה חייב קודם כל לוותר על כל ההבלי הבלים שיש בעולם. נכון שזה לא יום יומיים, זה תהליך של שנים. אמר לי הרב בן פורט, שיצא לנו לעשות כמה סמינרים ביחד, שאלתי אותו על הרב מאיר אליהו, שהוא תלמיד שלו, למד אצלו בישיבה. אמרתי לו, תגיד, הרב מאיר אליהו זה מוח של מחשב, זוכר אלפי דפים, כל דבר, כל שורה, זה לא דבר אנושי. זה כמו הרב עובדיה בצעירותו. ויש עוד כמה כאלה בהיסטוריה האחרונה שלנו. אמרתי לו, תספר לי עליו בתור תלמיד. אומר לי, מה אתה חושב? הוא נולד עם זה וקיבל מתנה וזהו. הוא היה עד 12 בלילה, הולך מאחורי הישיבה, לא, חזור, חוזר על הדפים, שם מדבקות על הקירות,
משנן, חוזר, משנן, חוזר. אני אומר, הוא לא התבטל, לא בזבז זמן על שטויות, לא על ספורט ולא על טיולים ולא על טלוויזיה, יום ולילה, יום ולילה, ככה תקופה של 15 שנה, והקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה, כישרון, והקדוש ברוך הוא עזר לו שהכישרון הזה יפרוץ ויתפתח. יש המון אנשים גם עם זיכרון טוב, כלום הם לא זוכרים מתורה, כלום. זוכרים מספרים? כן. מספרי טלפון? כן. הכרתי כאלה, זיכרון פנומנלי. בגמרא לא זוכרים כלום. אחי מלמד בישיבה, אומר לי, יש אחד בישיבה, הוא זוכר את כל המספרי טלפון של כל החיים שלו. אמרתי לו, אז בטח הוא חזק בשיעור גמרא? אומר לי, בגמרא כלום הוא לא זוכר. זאת אומרת, אתה רואה שיש לו מתנה של זיכרון, אבל בתורה אין לו סייעתא דשמיא עדיין, כי עוד הוא לא מסר את כל מהותו ונפשו על התורה. ברגע שאדם ימסור את נפשו לתורה, ממית את עצמו על התורה, כל הברכות כבר יתקיימו בו ממילא. למה? זה רצון השם הרי. מה השם רוצה? שתשכח את התורה? שאתה לומד, הוא רוצה שתזכור. אז למה יש כל כך הרבה שכחה ובלבולים וכו'? כי אתה לא התמסרת על התורה שלי. כי לא אותי קראת יעקב, כי יגעת בישראל. אתה עושה, אתה שומר, אבל בלב כבד. אוף, כבוד הרב, עוד פעם שחרית. ישנתי מאוחר אתמול, אחי התחתן, אפשר, יש מניין של 10:30. הכל ככה בכבדות. אבל תגיד לו, יש עכשיו פגישה עם איזה קליינט כבד, הגיע מיפן, אבל הוא יש לו טיסה ב-10:00, הוא רוצה לפגוש לך 6:00 במפעל. שיבוא כבר מהלילה, כבוד הרב, אני מוכן גם באחד להיות שם. למה? כי הוא רואה תוצאות, ושל זה אני מוכן למות, קצת כסף. אבל תפילה, כבוד הרב, השם יבין אותי, מה? ישנתי מאוחר. אבל בדברים אחרים, איזה, יש לו טיסה, הוא קם כמו אריה. הוא לא יושן מרוב התרגשות. או שהולך לאיזה מקום של עבירה כמו אריה. מה, יומיים לא ישנת? מה, אני אפספס כזו מסיבה? עכשיו היה לי, וזה נסיים, אני חייב לרוץ, אז אני רק עוד חצי דקה. עכשיו, לפני איזה כמה חודשים, קרא לי איזה מישהו, אומר לי, אני רוצה לקחת אותך לבקר חבר שלי בבית הסוהר. בשדה התעופה קנדי בניו יורק, צמוד אליו, יש כלא פדרלי. אני לא ידעתי אפילו, כלא פדרלי. יושבים שם אסירים מיוחדים. זה כלא מאוד מאוד מעניין, הכלא הזה. זה בניין מבחוץ, אתה אפילו לא יודע שזה כלא. רק כשאתה נכנס בפנים עם כל הגלמי המתכות והסורגים וכל השוטרים, אתה מבין לאן באת. אמרתי לו, מה האסיר הזה? אומר לי, האסיר הזה עכשיו, הוא כבר שנתיים בכלא, הוא נכנס לאיזה מסעדה וירה באיזה מישהו כמה פעמים עם האקדח, ולא תאמין, המצלמות צילמו הכל חוץ מהפנים. המצלמה לא קלטה, הוא עמד בזווית כזאת שהמצלמה לא קלטה את הפנים. ואין להם עכשיו ראיה מוכחת נגדו. מחזיקים אותו כמה שרק אפשר במעצר, כי יודעים שזה הוא. אמרתי לו, וזה שהוא ירה בו, אומר לי, הוא ניצל בנס. אחד היה צמח, והשני ניצל בנס. אמרתי לו, מה, והוא לא מעיד עליו? הוא אומר, מה פתאום, השתגעת? הוא רועד ממנו, אף אחד לא מתעסק איתו, זה בן אדם, ראש המאפיה. הייתי סקרן לראות מי זה. לקח אותי לכלא, באתי בפנים, כל הבן אדם הזה, הר אדם, שרירים, כמו בימים שלך, דוד, כולו הר אדם, חבר שלי מהצבא פה גם כן, היינו מקנים בו עם השרירים, אבל הוא הבין היום שהעיקר זה התורה, לא השרירים. אבל הוא עדיין לא הבין, כל הגוף קעקועים ושרירים. אבל הייתם צריך לראות איזה כבוד הוא עשה לי, כבוד הרב, כבוד הרב, איך שאני יוצא מפה, אני בא אליך, שמעתי עליך, סיפר לי, בקיצור הוא השתחרר. אמר לי, עכשיו תראה איך אני מקיים את ההבטחות שלי. אני עושה לך ערב, זה היה שבוע שעבר, אני מזמין את כל המאפיה. הסתבר שהרבה ממניהם הם אחינו. אמרתי לו, כמה היו? אומר לי, מינימום 100. אמרתי לו, אתה חושב שזה קל להביא 100 חילונים לשיעור תורה ועוד מאפיונרים?
אומר לי, השני אומר לי, השתגעת כבוד הרב? זה אף אחד לא יגיד לו לא. כל מי שהוא פוגש ברחוב, אני רוצה אותך יום חמישי בשעה כך וכך, בבית כנסת כך וכך. אמרתי, מעניין, אבל אני יודע מה זה שטן. באתי לשם, היה 40 אפיונרים. והאמת, הופתעתי לטובה. אמרתי לו, שמע, אל תתאכזב. הוא היה מאוד מוכזב, נפגע לו האגו. מה, אני אמרתי לכל אלה שרועדים ממני לבוא לשיעור, לכבוד הרב, לעשות שיעור תורה, יצאתי מהכל ואף אחד לא בא, אמרתי לו, אל תדאג, בעוד שבועיים יש לו יום הולדת, הוא שואל אותי אם הוא יכול לעשות מיום הולדת בעומר. זה כבר עוד שבוע בעצם. אז אמרתי לו, אתה יכול לדחות את היום הולדת כמה ימים אחרי ל"ג בעומר? שמעו טוב. אמרתי לו, אל תדאג, ביום הולדת שלך 500 איש יבואו. אומר לי, אבל מה, אני זמנתי רק 100 ליום הולדת. אמרתי לו, תראה שיבואו 500. הוא לא מבין עדיין מה זה יצר הרע. אמרתי לו, שאתה אומר מסיבה, כל אחד נביא עוד 4. יש איזה מסיבה, הוא לא מכיר מי זה בכלל. וואו, ישר הוא רץ. אתה לא אומר לו שיעור תורה? אפילו אם הוא פוחד ממך ואומר כן, מגיע הרגע, אתה חושב שהשטן ייתן לכל אחד לבוא לשיעור תורה? קודם כל יש אנשים, תדעו את זה. לא, אל תקחו את זה כמובן מאליו שאתם יושבים כאן ושומעים כל היום דרשנים נפלאים שבאים פה אחד אחרי השני. לשמוע תורה צריך זכות גדולה משמיים. בעיניים שלי ראיתי אנשים שהקדוש ברוך הוא מונע מהם בכל מחיר לשמוע תורה. לא יאומן כי יסופר. פעם באתי לאיזה מקום, אומר לי איזה אחד, כבוד הרב, אתה רואה את הבחור ההוא שם? הוא רוצה להתארס עם גויה ולהתחתן עוד 3 חודשים עם הגויה. תכניס בדרשה קטע על נישואי תערובת, כמה זה חמור. אמרתי לו, אין בעיה. דיברתי איזה 15 דקות, פתאום אני מחפש עכשיו קישור להגיע לגויה, כן? איך שמצאתי הזדמנות, פתאום זה קם. הוא לא יודע עכשיו על מה אני עומד לדבר. קם, יצא. עכשיו אני כבר תקוע, התחלתי כבר. אמרתי 5 דקות על נישואי תערובת ואיזה חורבן זה הביא וכמה זה חמור והבעל גויה קשורה בו, כי כל הדברים הידועים, איך שסיימתי ונגמרו לי המילים ואני עכשיו צריך לעבור לנושא אחר, נכנס. ריבונו של עולם, גם זכות לבן אדם אין לחזור בתשובה. ברוך הוא הוציא אותו ב5 דקות האלה. דווקא עכשיו הוא קם, שעתיים דרשה ישר, 5 דקות שהיה בשבילו יצא. הבנתם? ויש אנשים נקלעו לדרשה, אני הייתי במקסיקו, אז היה שם איזה אחד, רבי אברהם הכהן, מתרגם אותי לספרדית, אז הוא ישב באיזה בודקה, ולכולם יש אוזניות, ואני רואה עכשיו שהמנקה שם של בית הכנסת, במשך 2.5 שעות עומד ליד הבודקה. קלטתי כבר מה קורה פה. אמרתי, נראה לי, הקדוש ברוך הוא רוצה שהגוי הזה יתגייר. 2 שעות הוא שומע אותו בספרדי, אין לו אוזניות. הוא עומד לידו ושומע שהוא מדבר, הוא לא זז משם. איך שנגמרה הדרשה, קפץ עליי, תעזור לי להתגייר. נוצרי מקסיקני, התגייר בסוף. מה רואים מפה? הוא היה לו זכות להתגייר, השם שם אותו שם נקות בית כנסת בשביל היום הזה שיעמוד ישמע דרשה. מי שיש לו זכות, פותחים לו משמיים. הבא להתאר, מסיים לו. יש הרבה שרצו גם לבוא היום. תפסה אותו חמתו, תפס אותו השכן, יש מנגל, תבוא, הגיעו מחוץ לארץ. איך שהוא לא זכו לבוא. אני רוצה רק ביציאה, רבותיי, אני בדיוק הולך עכשיו. הוצאתי לאחרונה ספר שיש בו אוסף של הרבה דברים שאמרנו במשך השנים בדרשות. שמאוד מאוד מחזק, מאוד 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 מומלץ לכל מי שעדיין חילוני, או שרק התחיל להתחזק, או שעדיין לא מבין מה זה השקפה יהודית אמיתית, מאוד מאוד מומלץ. יש פה ביציאה את שחר, יש לו פה בודקה עם ספרים, אין לנו הרבה ספרים, לא נשאר, מה שעשינו עומד להיגמר כבר, בעזרת השם נעשה עוד כמה אלפים, אבל עכשיו תנצלו את ההזדמנות הזו, כל מי שמעוניין לרכוש ממנו את הספר, ביציאה פה שחר. יש פה דיסקים בחינם, כל אחד ייקח חבילות ולחלק אותם, זה דיסקים שמחזירים הרבה אנשים בתשובה. אל תיקחו אחד שניים לעצמך, תחשוב על כל מי שאתה מכיר, חברים, חילונים, דודים, חברים, שכנים, כל אדם מכיר לפחות 50 חילונים, קח איתך 50-100 דיסקים, תן לכל אחד 2-3, תראה בעוד חודש איך 10-20 מהם מתחילים להתעניין לשמור מצוות. הרי הדיסקים האלה כבר הפכו לאלפים את החיים. כדאי לך, אתה קונה את עולמך ברגע, לא עלה לך כלום. רק אמרת לו, תשמע, כדאי לך, זה מאוד מעניין.
תנסה, תגיד לי מה אתה חושב. לך תדע, אולי יש הוא ישים. פתאום אחרי הוא אמר, זה מעניין, יש לך עוד? קנית אותו. פתאום אתה רואה אחרי שנתיים, עבר אותך בדעת. אל תקנה בו. גדול המעשה יותר מן העושה. אתה החזרת אותו בתשובה. לא משנה עכשיו הדרשן בדיסק, אני, ההוא, כל רב שיהיה כבודו במקומו. העיקר שהוא חזר בתשובה בסחנדוס של הדיסק שנתת לו, כל המצוות שלו הולך אליו והולך אליך. מה עשית? כלום. הרמת חתך פלסטיק מפה ונתת לו בעבודה מחר. מה עשית? כלום. נתת דיסק לבן אדם, שם אותו בפח, שם אותו בפח. שמע אותו, מספיק שמע 30 שעות דברי תורה, זה 1,800,000 מצוות, לפי החשבון של החפץ חיים. ולא חזר בתשובה. יש לך 1,800,000 זכויות עכשיו על לימוד תורה. מה הפסדת? עלה לך משהו? אם אני עכשיו מוכר לכם 1,800,000 מצוות ב-$1,000, יש מישהו שלא יקנה? 1,800,000 מצוות של לימוד תורה. $1,000 שווה? בטח שווה, גם מיליון שווה. דוד המלך נותן את כל הכסף שבעולם בשביל דקה תורה. אז פה לא היה לך כלום, בחינם. קר חבילה, חלק, תהיו חכמים. אפשר להחזיר פה 1,000,000 איש בשנה בתשובה עם הדיסקים האלה. רק צריך להגיע אליהם. כך, תורה ומדע, תכלית החיים. מדברים שלא חלמת, הבן אדם משתנה רבותיי. יהיה רצון שנזכה לא רק לעשות, גם לגרום לאחרים לעשות. בכבוד הרבנים, הנה הרב קבס היקר הגיע. קבלו אותו בבקשה, תודה רבה, לילה טוב.